חג שמח בקרוב, פורים בפתח, התרגשות גדולה בעם ישראל. אני מניח יש לכם מיליון שאלות על פורים, מה לשים במשלוח מנות, למה כדאי להתחפש, איזה אוזן אמן, עם פרק, עם תמרים, מה עדיף. מיליון שאלות על חג פורים, אתם מוזמנים לשלוח לנו במשך התוכנית, נמצא איתנו כאן כמדי שבוע, הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו. מה שלום הרב? אני ברוך השם בסדר, אבל יהיה כנה. מה לשים במשלוח מנות או למה להתחפש, אני לא בטוח שאני הכתובת לתשובה. אז מי ייתן לנו את התשובה? למה להתחפש? מה, אני מניח שיש תחפושות שיותר כדאי להתחפש להם, תחפושות שפחות? אתה יודע, לפעמים תחפושת מידע למה השאיפה של האדם, מה עבורו זו הדמות. ואם אתה רואה שאדם כל כך מנסה להתחפש לדבר מסוים, כדאי שיעבוד על זה ב-364 הימים של השנה, למה זו הדמות הכי מושכת בעינם? אז הנה, הרב כבר נתן לנו תשובה. אני מזכיר לכם את מספר הטלפון שלנו, 0507-323-111. אפשר לשלוח במהלך התוכנית. ונעבור כבר לשאלה הראשונה, כי גם במהלך השבוע שלחו לנו שאלות. שאלה ראשונה, קדימה יוצאים לדרך. שואלת אותנו ציונה זקס קליין מירושלים, האם הרב יוכל לחדד לנו את הלכות פורים משולש שנחגוג השנה? אני מכיר משולש, הרב, דיסקים משולשים. פעם שלמה ארצי היה מוציא שלושה דיסקים. אני מניח שפורים משולש זה כבר עניין הרבה יותר רציני. הרב, כמה מילים על פורים המשולש המיוחד? כן, האמת היא שפורים הזה הוא באמת מיוחד השנה, דבר שלא קורה הרבה, שפורים חל יום י' ד' ביום שישי, ויום ת' ו' בשבת. וזה משולש, מכיוון שהפורים גולש גם ליום ראשון, וממילא שלושה ימים. זה לא קורה הרבה, וצריכים לזכור בכלל, קודם כל, שפורים זה המועד היחידי בשנה שהחג, המועד, לא חל באותו יום בכל עם ישראל, אלא יש את י' ד' באדר, שאז כל העולם כולו, ויש את יום ת' ו' באדר, שזה ערים ומוקפות חומה ממות יהושע בן נון, קרי ירושלים, יש גם בצפת, טבריה, יש דיון לגבי לוד, ערים שמוזכרות בתנ"ך, אז הן ערים מוקפות חומה, ובהן יש פורים ביום ט"ו. אז בכל שנה, אלו ביום י"ד, אלו בט"ו. אבל השנה הזאת, אז קודם כל קריאת המגילה תהיה לכולם השנה. ביום י"ד, קרי יום חמישי בלילה, שישי בבוקר, מתנות לאביונים צמודות לקריאת המגילה, וממילא לכולם, גם לירושלמים, אז מתנות לאביונים יינתנו ביום שישי. אגב, מותר לתת גם ביום ראשון עוד, זה לא רע. בשבת לבני י' ד' כבר אין להם, כפי שבכל שנה, יום י' ד' זה יום הפורים שלהם, וביום י' ד' גם סעודת פורים וגם משלוח מנות. צריך לשים לב שהסעודה לא תהיה על חשבון סעודת שבת. כלומר, או תקדימו מאוד את סעודת השבת, או להפך, תתחילו אותה מאוחר, תעשו הפסקה, תפילה וקידוש, ואז המשך סעודה, ותחברו את סעודת פורים עם סעודת שבת. זה אפשרי, גם זה חידוש גדול. ובשבת הירושלמים, בקריאת התורה, יקראו למפטיר את הקריאה של פורים, שבבית הכנסת יקראו אותה בכל העולם ביום שישי, אבל בירושלים בשבת. ההפטרה תהיה אותה הפטרה דומה, זה גם דבר נדיר, שתי שבתות אחת אחרי השנייה, אותה הפטרה. הפטרה של שבת זכור, יקראו אותה בירושלים בפורים המשולש, וביום ראשון זה יום של משלוח מנות וסעודת פורים, וכפי שאמרתי, מי שירצה להדר גם במתנות לאביונים, הרשות בידו. בשני המקומות לא יאמרו תחנון, ביום ראשון, יום של שמחה גם הוא, הנה לנו בקצר צרה. הרב, זה באמת חג מאוד משמח ומרגש, אבל מבחינתי, אני מרגיש שזה גם חג שיכול להיות מאוד מתעתע. מכיוון קודם כל, עושים הרבה לחיים, שותים, היין, התחפושות. הרבה פעמים אני חי בתל אביב, ואני מרגיש מצד אחד פורים, אצלי ככה זה בשנים האחרונות, כשאתה רותם אותו לקדושה ואתה מבין את המשמעות של החג ואת הקודש שלו, אז דווקא העד לא ידע, זה יכול להביא לקדושה נשגבת ביותר. מצד שני, גם בקלות אפשר, זה גם יכול ללכת לכיוון הפוכים לחלוטין.
אולי הרב יכול להגיד כמה מילים לצופים לגבי פורים, איך רותמים את החג הזה באמת למקום שלשם נועד, למעשה. תראה, יש הרבה נקודות בפורים שכל אחת מהן מעלה גדולה בפני עצמה. יש קודם כל את המושג האחדות, החיבור, שזה דבר מדהים, שהאחדות הזאת התחילה מזה שאומר המן, עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, ולצערנו יש כאלה בכל הדורות שמשתדלים להגיד שהמן צודק, להוכיח שהוא צודק, אבל היהודים בראש ובראשונה, לך כנוס את כל היהודים, אומרת אסתר למרדכי, אז הכינוס, הביחד, שלושה ימים, ציות מלא למרדכי, ציות והקשבה והבנה שאם הרב הראשי אומר, אז זה לא סתם אמירה, יש לזה משמעות, ומצייתים למרדכי, יתרה מזו, אם עושים חשבון של הימים, הוא בעצם אומר להם לצום בליל הסדר, הלילה היחידי בשנה שיש בו מצווה לאכול. הוא אומר להם, לא, אתם לא אוכלים, אתם צמים. אז כולם ביחד מתאחדים, ואז כולם ביחד גם יודעים להינקה מאויביהם, והתוצאה המיוחדת וקיבל היהודים חוזרים ומקבלים על עצמם את התורה ומבינים שהמהות של עם ישראל זה דווקא מה שאמר המן, דתיהם שונות מכל העם. יש לנו את הערכים שלנו, את התורה שלנו. אז שים לב, כתוב וקיבל בלשון יחיד, לא כתוב וקיבלו. כלומר, כל עם ישראל כולו כאחד מקבל על עצמו את התורה. זו סיבה לשמחה אמיתית. שמחה שאומרת, יש משמעות וערך לכל רגע מחיי כאן בעולם הזה. מי שלוקח את המעלות הגדולות הללו, והופך אותם רק לצחוק, לעג, ולעיתים גם פגיעה בזולת, אמירה של בדיחה, כביכול אותך היא מצחיקה, אבל מישהו מוריד עם אב בגללה, זה מרחק עצום. ונכון, צדיקים צריכים לראות תמיד יש פה חוט השערה, שאתה צריך להיזהר, לא לעבור אותו וחלילה להגיע למשהו שהוא שלילי. נפלא. אז אנחנו ממשיכים מכיוון שבאוזניה אומרים לי שיש המון שאלות על חג פורים ששולחים לנו, אז אני רוצה כבר שנעבור לשאלה הבאה, בבקשה. שואלת אותנו נעמי מיכאל מפתח תקווה, מצוות רבות כמו משלוח מנות שאמורות להרבות אהבה וליצור חיבורים, הרב דיבר על חיבורים הרגע, גורמות לי דווקא ללחץ ומתח בגלל מה שיחשבו עליי. מה אני יכולה לעשות? קודם כל, אני חושש שזה לא קורה רק במשלוח מנות. תבדקי אם זה לא קורה אצלך במקומות נוספים, במצוות נוספות, ואולי גם בדברים אחרים. המצוות לא אמורות לגרום ללחץ ולמה שקראנו באחת ההזדמנויות, נרבים. להפך, שמחה. אם תהי מודעת לזה שאת עושה את מה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותך, את מה שהורו לך חכמים, אם את תשנני לעצמך את הדבר הזה פעם אחר פעם, אז מה זה אכפת לך מה יחשבו עלייך? מה שחשוב לך זה שאת נותנת משהו שמביע שימת לב. אל תחפשי את הצלופנים הגדולים ואת הדברים המפוצצים. תחפשי משהו, תחשבי משהו שיראה למקבל, חשבתי עליך. ניסיתי לחשוב ולעשות משהו שיהיה, לפעמים זה משהו קטן, לפעמים זו שימת לב קטנה. אם את יודעת על משהו שאותו אדם אוהב, במקום משלוח מנות גדול, דבר אחד קטן, אבל הוא משמח. ותדעי, את עושה את מה שנצטוות, וברגע שאת עושה את מה שנצטוות, אל תחשבי מה יחשבו עליי. תעשי את זה מתוך כוונה טובה, מתוך לב טהור, ותופתעי, יחשבו עלייך טוב. כן, זה בהחלט מסר חשוב לחיים בכלל. אני חושב שנעמי שואל אותנו שאלה שאני חווה אותה בכל מיני דברים שקשורים לתורה. אכן הזכרתי, זה לא קשור רק למצווה הזאת, אלא יכול בהחלט להיות שתבדקי את עצמך, אם זה לא נכון, גם במצוות אחרות. נניח אם אני פספסתי מצווה. לא יודע, קרה היום, לא הספקתי להתפלל מנחה או משהו כזה. האם אני אמור להלקוט את עצמי על זה? איך אני אמור לחשוב על זה לאחר מכן? שני דברים. קודם כל, כדי לא להיכנס למתח. קודם כל, אם פספסת תפילה, אז יש תפילת השלומין. בתפילת ערבית, שאחרי אתה מתפלל פעמיים 18, ומשלם בעצם את מה ש... הפסדת באונס, בשוגג, בטעות. מעבר לזה, הרי בתפילה עצמה, אתה מבקש סלח לנו, אבינו כי חטאנו. אז זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא דווקא נותן לנו את האפשרויות לבוא ואדרבה, שבע יפול צדיק וקם. זאת אומרת, דווקא מתוך הנפילות הוא לומד לקום. אז אחרי שפעם אחת טעית,
תנסה לבחון את עצמך, איך אתה נותן לעצמך תזכורות, ולא מגיע לתקלות פעם נוספת. כך שדווקא מתוך הנפילות, אז אפשר לקום. ועד רבה. מצוין. אנחנו ממשיכים לשאלה הבאה. שיראל מסורי מהרצליה. אני לא מכירה אישית אנשים שאין להם מה לאכול בפורים. איך אני מקיימת מצוות מתנות לאביונים? אז יש היום, ברוך השם, גופים רבים שמסייעים לאנשים בדבר הזה. ישנן קופות של צדקה, של תמחוי, של עזרה לזולת, ואני בטוח שגם בעירך זה קיים. הייתי שם שבת לא מזמן, הריצו אותי לדבר 9 פעמים במסגרת השבת, ועוד פעם עשירית במוצאי שבת מלווה מלכה בצד השני של העיר. אבל אז יש חברי טובים, יש אנשים טובים, ברור לי שאת תמצאי שם איזושהי קופה, ואם לא, אז יש גם קרנות שעוזרות ומחלקות, ויש כאלו שבכוונה מייעדים, שאת יוצרת איתם קשר, ודרכם מעבירה לנזקקים, והם נותנים בו ביום, באותו יום לאנשים, כך שאת יכולה לקיים את המצווה, פשוט תחפשי ותמציאי בקלות. יש הגדרה מסוימת לאביון? מי נחשב אביון? אביון, קודם כל בהלכה, מושג אביון זה תאב לכל דבר. שהוא רוצה, כלומר, אדם שזקוק ברמה שמה שתיתן לו עשוי להיות טוב. אבל דווקא בפורים נאמר שכל הפושט נותנים לו. כלומר, בפורים זה מועד שאם מישהו כבר השפיל את עצמו לבקש, תן לו, אל תזלזל בו. אז הנה לנו אפשרות נוספת, אבל ישנם הזקוקים, וברור לי שאנשי הצדקה ומחלקות הרווחה מכירים אותם, ויכולים יהיו להיות שליחים טובים עבורך לסייע להם. ולמה זה דווקא בפורים? למה דווקא בפורים יש את העניין הזה של מתנות לאביונים? קודם כל, צדקה קיימת כל השנה כולה. לפסח גם יהיה לנו עניין של קמחא דפסחא, כי איך אתה יכול לשמוח אם אח שלך, חבר שלך, לא טוב לו. אבל לפורים יש את המעלה הגדולה כשהזכרנו, אחדות. איך אתה יכול להיות בשמחה אם אחיך האביון לא טוב לו? זאת אומרת, ציוו במפורש את החשיבה על הזולת, כדי ליצור את המציאות ש... כולם שמחים, ואז יש לך פורים אמיתי. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים הלאה. שאלה הבאה של אביחי, בן צור. נכון, היום יום פטירת משה רבנו, מה נהוג לעשות ביום הילולה של צדיק? זה פטירה וגם לידה, נכון? נכון, לידתו ופטירתו, הקדוש ברוך הוא ממלא ימיהם של צדיקים, והם נולדים ונפטרים באותו היום. יש לזה באמת משמעות מיוחדת, אבל היות שזה יום לידתו ופטירתו, אורו של משה רבינו מאיר תמיד, ובוודאי ביום פטירתו. ומשה רבינו, בראש וראשונה, אנחנו מקשרים אותו לדבר אחד. מה שהנביא אומר, זכרו תורת משה עבדי. זאת אומרת, התורה. אז רבינו חיים בן עטר, אור החיים הקדוש, כותב שמשה רבינו כל כך קשור לתורה, הוא רוצה להיות שליח, לגאול אותנו מכל הצרות שיש לנו, מקורונה וכדומה, אבל הוא יכול לעשות זאת כשאנחנו נעסוק בתורה. אז נכון, יום שישי היום, אבל תנסה למצוא את הזמן היום, להוסיף עוד לימוד תורה על מה שאתה לומד בכל יום, וזאת לעילוי נשמת משה רבינו, שיהיה מליץ טוב עבורך, עבור כל כלל ישראל. מה שעושים ביום פטירה זה להתקשר לדמותו של הצדיק, ללמוד תורתו, לעסוק בתורתו. משה רבינו השאיר לנו כל כך הרבה, איפה שתשים את האצבע, אתה בכיוון. הרב, משה רבינו כנראה באמת צדיק גדול, שגם לדתו וגם... הרמב״ם כן? כותב עליו ביטוי במורה נבוכים, שהוא הגיע לדרגה הגבוהה ביותר שילוד אישה יכול להגיע אליה. אליה, זה... אומרים, ממשה עד משה... אני אומר, והרמב״ם אומר זאת על משה רבינו. אז אם ממשה עד משה לא קם כמשה, מה אנחנו יכולים בכל זאת... אתה יודע מה? לשאוף ממשה. לשאוף להיות דן המושלם. הכי טוב של עצמי. הכי טוב של עצמך. יפה. לשאוף להיות הכי טוב של עצמך, זה הדרך. אני אשתדל. אנחנו עוברים לשאלה הבאה. שואלת אותנו אריאלה בן צור מכרמיאל. בבקשה. הילדים שלי רוצים... הילדים שלי רוצים להתחפש לדמויות שליליות, לדוגמה, לשטן, להמן ולדמויות מסרטים. האם יש בכך בעיה? טוב, קודם כל, סתם מעניין, הם יודעים איך נראה השטן? יש להם גם איזושהי תמונה של המן, זה סתם מעניין. אבל בעיקרון,
בעיה הלכתית אין, אבל עצוב לי שזה כך. תגידי להם דבר אחד. כשאנחנו אומרים בפורים ונהפוכו, אנחנו בסופו של דבר מחפשים להיות הפוך מהרגיל. אבל לעתים אדם דווקא רוצה להיות ולשאוף לדבר מסוים. קודם כל, אל תיבהלי מזה. זה ילדים. ילדים רוצים להיות משהו שנראה בעיניהם בעל כוח, בעל יכולת, והשטן נשמע להם חזק, והמן שמסוגל היה. אבל תגידי להם שאין לו כוח, בסוף ראש הדבר הוא נשאר תלוי על העץ. להפך, תגידי להם, מרדכי, זה הכוח האמיתי. ואיזה הוא גיבור הכובש את יצרו. כלומר, אם הם מחפשים דמויות שכאלו, אז יש להם אמיתיות יותר ונכונות יותר. אם הם רוצים להתחפש לדברים כאלו, אל תמנעים מהם, כי בסופו של דבר זה ילדים וזו תחפושת, וילדים רואים את הכוח עכשיו וזה נראה להם, אבל כדאי במשך השנה כולה לנסות וללמוד ולספר להם ולהעלות על נס דמויות חיוביות, דמויות כאלו שהם ישאפו ויחלמו להיות כמותם ולפחות יום אחד בשנה. אם תנסי בכיוון הזה, אז תופתעי בדיוק שגם הם יפתיעו אותך, ויתברר שכל השנה כולה הם כאלה טובים, אז גם בפורים הם ירצו להיות כאלו. אז הרב, לי השנה יש משאלה גדולה. אני התחפשתי בשנה שעברה למשה רבנו, שמתי עליי את לוחות הברית עם הלוחות והכל. השנה, לא יודע למה, אולי ואהבת לרעך כמוך, שאני מרגיש שזה משהו שנורא חשוב לנו עכשיו במדינה. רבי עקיבא, החלטתי. איזושהי המלצה לתחפושת לרבי עקיבא, זה רעיון? תראה, רבי עקיבא, קודם כל, תזכור שהוא היה רועה צאן עד גיל 40, ומאז 40 שנה למד ו-40 שנה לימד. אז תנסה לחשוב על דמות של רב שעומד אל מול תלמידיו ומלמד, ולא מתייאש גם אחרי שמתים תלמידים רבים, הולך לדרום וממשיך הלאה להורות תורה. יש לך דוגמה נוספת. אגב, חלילה, אני לא רוצה לשנות את תוכניותיך, אבל חשבתי לרגע כשאמרת שבשנה שעברה משה רבינו, אז דמות של אהבת ישראל היא גם אהרון הכהן. אהרון הכהן, שהוא אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות, הוא מקרבן לתורה. אז אהרון הכהן, יש לך כבר את הלוחות העדות, ויש לך בגד של כהן גדול, אבל אני אשאיר לך על החלטותיך. תודה רבה רב. אנחנו ממשיכים לשאלה הבאה. בניהו הרטמן מקריית שמונה שואל, איך זה קרה בסיפור המגילה שכולם משתתפים בסעודת אחשוורוש, קוראים ומשתחווים לאמן, ורק מרדכי מתנגד? קודם כל, זו שאלה יפה מאוד שחזל שואלים. חזל שואלים אותה, אז אם כך כיוונת לשאלה טובה. צריך לזכור דבר חשוב ומשמעותי. היה דיון הלכתי, והיו שסברו שאדרבה המלך יכעס עלינו אם לא נבוא לשם. וגם מרדכי בסעודה עצמה עוד היה לו חלק. אדרבה עוד לעשות כרצון איש ואיש, הוא היה אחראי על הכשרות שם במקום, ועל כשרות הן המאכלים, הן היין. מצד שני, כל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן. יכול להיות שהיהודים לא קראו והשתחוו להמן כי הם התרחקו. הם לא באו והיו כשהוא היה במקום. הם חיפשו, וברגע ששמעו את שיירתו עוברת, התרחקו ולא נאלצו לעמוד בניסיון לכרוע ולהשתחוות לו. עבדי המלך והשרים שראו אותו, קראו והשתחוו. מרדכי נעמד שם, ובכוונה. מרדכי עומד שם, הוא צאצא של בנימין, שלא השתחווה לסבא של המן, שזה היה עשיו. מרדכי הוא אדונו של המן, יש לו את הסיבות שלו, גם בגלל שהמן לדעתו עשה עצמו כעבודה זרה, מרדכי כרב בולט צריך היה להראות, אני לא משתחווה לעבודה זרה, אז אני מלכתחילה נמצא שם להראות שלו, כך שנתתי כרגע שלוש תשובות שכל אחת מהן פותחת לך פתח ללמוד ולהבין מה בעצם הסוגיה. מרדכי דמות כל כך משמעותית, למה בעצם קוראים למגילה מגילת אסתר ולא מגילת אסתר ומרדכי או מגילת מרדכי? אולי איזה מילה ככה על אסתר? כי הנס נעשה על ידה. היא זו שמורה לו, לך כנוס את כל היהודים, וזו תענית אסתר שאנחנו מתענים זכר לתענית שהיא עשתה. היא זו שמסכנת עצמה, מוסרת נפשה פעם,
ואחר כך מזמינה למשתה שני. אסתר שווה למרדכי, רוח נביאות שיש עליה היא בוודאי לא פחות ממרדכי. נעשה נס על ידה, והיות שכך, אז אנחנו מוכירים לה תודה רבה ומזכירים ומציינים את שמה. אז עם הנס הזה אנחנו נצא להפסקת פרצומות, אתם מפציצים אותנו בשאלות, תמשיכו, יש לנו עוד קצת זמן עד שבת לשאלות על פורים עם הרב דוד לאו. פרסומות, מספר הטלפון 050-73-23-111, פרסומות וחוזרים. חזרתם אלינו לתוכנית שאלת הרב הראשי, הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו, שעונה לכם חי על כל השאלות שלכם. אנחנו לקראת חג פורים, ממשיכים עם המון שאלות לפורים הרב. אז השאלה הבאה שואל אותנו ינון רזיאל מבית שמש, מה יעשה אדם מבודד בקריאת פרשת זכור ובקריאת מגילה? טוב, קודם כל שנהיה בריאים כולנו, ושאכן לא נאלץ להגיע לקורונה. האדם המבודד, אם ישנה אפשרות לפני שבת עוד לוודא שיהיה לו בשבת בבוקר מניין סמוך שהוא יכול יהיה לשמוע מביתו, מה טוב. אם לא, אז קודם כל שייקח חומש ויקרא לעצמו את פרשת זכור, את הפסוקים, ואם בפורים הוא כבר מסיים את הבידוד, אז בפורים הוא יאזין לקריאת התורה ויתכוון על ידי קריאת התורה לצאת ידי חובת פרשת זכור, כי גם פה יש איזשהו ביטוי של מחיית עמלק. זה לא לכל הדעות וזה גם לא מושלם, אבל בוודאי שתיקון כלשהו יש בדבר. ולקריאת המגילה, לו הוא יכול שוב שיהיה מניין סמוך לביתו, והוא יכול יהיה לשמוע בפורים גם את קריאת התורה, גם את קריאת המגילה, מה טוב. אם לא, אז שינסה למצוא, שיברר בביתו, אני מניח שישנם גם שכנים, מישהו עם מגילה שיעשה פעולה של גמילות חסד, יבוא לקרוא, כי צריכים לקרוא מתוך מגילה כשרה. אם הוא לא יכול במניין, בדלית ברירה, יקרא, ישמע את קריאת המגילה בלי מניין, אבל שלא יפסיד. ואגב, גם אם הוא בחדר אחד והקורא נמצא בחדר מדרגות או מחוץ לחלון, יוצא ידי חובה, זה בסדר, אבל שישמע את קריאת המגילה מקריאה, ממגילה כשרה, זה מאוד מאוד משמעותי. אוקיי, אנחנו ממשיכים מיד הלאה. שאלה הבאה שואלת אותנו בוואטסאפ, שרה לייקוב מאות השרון. כיצד ביהדות יש מצווה, היינו נכנסת כבר לפרשת זכור, כיצד ביהדות יש מצווה להשמיד את כל העמלקי, רק משום שהוא מזרע עמלק? שאלה מצוינת, שאלה חשובה מאוד, שאלה שדנו בה רבים, כאשר גם דנו מה הזיהוי של עמלק, אבל אני אוסיף אולי משפט אחד, ובעקבותיו השאלה הרבה יותר פשוטה. גר שמגיע להתגייר מזרע עמלק, מקבלים אותו. אפשר לראות אפילו בנביא. הרמב״ם אומר במפורש שאנחנו מקבלים גרים גם אם הם מעמלק. הווי אומר, זה לא מה שיש בו הדם שזורם באורכיו, אלא זו הדרך, זו הרוח שהוא מייצג. והרוח שהוא מייצג של שנאת ישראל, שנאת ערכי עם ישראל, ערכי תורת ישראל, את זה אנחנו צריכים להכריז על כך מלחמה ולהילחם ולהשמיד את כל מה שמייצג הביטוי הזה של מלחמה בהשם ובעמו. אבל זה לא מדובר על אדם, כי אדם שהוא נולד צאצא של עמלק, יכול לחיות בעולם וגם להיות סבא של תלמידי חכמים, כפי שמתאר את הגמרא, שמבני בניו של המן למדו תורה בבני ברק. צאצאים של המן האגגי, העמלקי, צאצאים שלו, נתקבלו ולמדו תורה בישיבות כאן, רבי עקיבא שלימד תורה בבני ברק. זאת אומרת, הנקודה המהותית היא הערך והרוח שזה האדם, ולא הגוף שהוא הכלי לממש את הערכים הגדולים הללו. אנחנו יודעים מה זה עמלק היום? זה עמלק זה כל מי ששונא ישראל מוגדר עמלק? גם זו שאלה גדולה מאוד. רוב הפוסקים אומרים שמכיוון שבא סנחריב, מלך אשור, ובלבל את האומות
אין לנו היום עמלק, אז אין לנו היום בכלל אפשרות לקיים את המצווה, אבל מן הצד השני, רוב ההוגים והסופרים והפוסקים משתמשים בביטוי, הרב סולובייצ'יק, רבי יוסף דוב סולובייצ'יק, אומר את המילים הללו בצורה מאוד ברורה. מי ששנאת ישראל, שהוא רוצה להשמיד את ישראל בגלל מה שהם, אז המלכי יכונה, ומי שיקח את זה הלאה, אז עושה את זה על החיותו אבל. אוקיי, אז אומרים... אגב, לא לשכוח שזו מצווה שלא מוטלת על האדם. זה לא שאני רואה ברחוב המלכי ואני צריך, זו מצווה שמוטלת על כלל ישראל. לכן מלך ישראל, הוא יצא למלחמה בעמלק. צריך לזכור את זה, זו מצווה על עם ישראל שנלחם בקמים עליו ומנסים להכחידו. שזה גם אולי מתקשר לאחדות הזאת שדיברת עליה לגבי פורים. נכון, כי כשיש מלך אחד וכולם אחידים סביבו, זה נראה אחרת. אז אומרים לי באוזניה שיש לנו גם שאלות לא בנושא פורים, אנשים עוד רוצים לדעת עוד דברים. ואנחנו מסתכלים כהרגלנו, אתה יודע, אנשים לא תמיד מבינים מה אנחנו מושיטים שנינו את העיניים למסך, פה פשוט מופיעות לנו השאלות. נכון. שלכן... אז הנה השאלה הבאה. שירה רביב מטבריה שואלת, האם מותר לקרוא לילד בשם לועזי? טוב, שירה, מותר, אבל למה? למה אני מתכוון? אין איסור. אנחנו מצאנו גם תנאים, מצאנו אמוראים, מצאנו גדולי ישראל, ששמותיהם לא היו ממקור יהודי. אז אין איסור בדבר, אבל זה לא ראוי, זה לא נכון, ואחת המעלות שאנחנו מציינים לעם ישראל שזכה לצאת ממצרים, היה כי לא שינו את שמם. נשארו עם שמות יהודיים. השם היהודי יש לו מהות, יש לו ערך. בוודאי אם זה שם על משהו שמביע מהתנך. שם על סבא, סבתא רבא, שהם מדורות קודמים, שאני רוצה את ההמשכיות הזאת. למה אנחנו צריכים לחפש מבחוץ? תראי, גם מרדכי זה לא השם היהודי שלו. השם היהודי של מרדכי היה פתחיה, כך אומרים לנו חז"ל, זהו אותו פתחיה שמופיע לנו גם בעזרא, ספר עזרא. אסתר זה השם הפרסי של הדסה, כפי שהתך זה השם הפרסי של דניאל. וואו. כך שיש לנו שמות, הנה לנו כינוי, והכינוי הזה כבר נשאר לנו ואנחנו משתמשים בו. אבל אם יש לנו שמות יהודיים, לא כדאי, לא נכון לחפש ולראות בשדות זרים, בואו נמשיך לשמר לשוננו, שמותינו ומהותינו, לא נפסיד מכך. אגב, אני נניח קראתי לבני הבכור נתן, על שם סבי, נתן שפירה, ואני מוצא שכל מיני ילדים כבר בגן מתחילים לקרוא לו לפעמים נתי, וכל מיני עיוותי כינויים כאלה. כינויים זה בסדר? אני לא נבהל מזה. יש מושג בהלכה ושמו שם געגוע. שם געגועים, כלומר שם חיבה, שאבא, אמא, קוראים לילד שלהם במין משהו חם, שם כזה, אז לא, לא, זה בסדר גמור, הם קוראים בשם של חיבה, שם שמביע ידידות, זה בסדר גמור, ואתה יודע, לכל איש יש שם, והשאלה אם אני מאחל לו שבעזרת השם ישתמש, כשאתה אמרת נתן שפירה, אז בדעתי עלה דווקא אחד מגדולי המבארים על התורה, מגדולי פולין, היה רב נתן נטע שפירה, בעל ספר מגלי עמוקות, תמון בקרקוב, ועל מצבתו, כתוב שם, הוא למד תורה עם אליהו הנביא. וואו. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על אנשים קדושי עליון. כך שכשאמרת נתן שפירה, אתה מבין... שמעת נתן, אתה בן 5, אבל כשתגדל אני אשים לך את התוכנית הזאת בלוח. הוא צריך להיות מגלי עמוקות. אמן. והרב הזכיר לכל איש השם, המשוררת זלדה, האהובה עליי מכל. אז אנחנו ממשיכים עם השאלה הבאה. שאלתו של דולב יצחקי, שגם תסיים את השאלות לתוכנית הזו מבת ים, שואל איך נמנעים מחלומות רעים. שאלה קשה. השאלה הזאת היא לא פשוטה מסיבה אחת, כי החלומות הם לא בשליטה שלנו. יש כמה סוגי חלומות, יש גם דרגות עירות שונות. ומדברים על זה המפרשים, יש סוגיה במסכת ברכות בפרק השישי שעוסקת בסוגיה של חלומות, והמפרשים שם מדברים גם על איזה חלום יש בו ביטוי נביאות, ואיזה חלום יש בו דברים בטלים בלבד, להתעלם. העיקרון הוא דבר, אני אציע לך שני דברים. א', קריאת שמע על המיטה,
לומר היטב את כל נוסח קריאת שמע על המיטה, וכשתסיים, תעצום עיניים ותחשוב על דברים טובים. תחשוב טוב, יהיה טוב. תחשוב על דברים טובים, תחשוב על מוסיקה נעימה ורגועה, תחשוב על דברים שהם מסמלים לך פעולות חיוביות, ואתה תראה שעשיית הדשמיה תסייע ותפילתך תתקבל, תנצל מחלומות רעים, מהרהורים רעים, ותזכה לשינה ברוכה, ובעקבותיה עירות ועשייה תועלתית. אמן. הרב, מתחילים לבנות המשכן, כמה מילים לצופים בבית על תחילת בניית המשכן, הציווי. המילה הכי פשוטה, בתוכם. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. מדגיש שאל שך הקדוש בתוכו לא נאמר, אלא בתוכם, בתוך כל אחד ואחת מבני ישראל. כל אחד מאיתנו הוא עולם שלם, כל אחד מאיתנו יכול לבנות לעצמו בלבבי משכן אבנה להדר כבודו. אישיותו יכולה להיות משכן, אישיותו צריכה להיות משכן של כל אחד ואחת מאיתנו, וממילא בואו נעשה אנחנו את המיטב כדי לזכות להרגיש את השראת השכינה שהיא נמצאת במרכזה הר הקודש בירושלים, אבל כל אחד ואחת יכול להיות משכן פרטי משלו, נתאמץ, ננסה ונצליח. בעזרת השם, המילים החמות אלה אנחנו נסיים להיום. תודה לך, הרב לאו. תודה לכם, הצופים בבית. שיהיה לכם חג שמח, תהנו, תשמחו, תזכרו את החיבור לקדושה בחג הזה. שבוע הבא אנחנו נצא להפסקה, חג, ואנחנו נתראה בעוד שבועיים. שאלות לרב הראשי, 0507-323-111. חג שמח. פורים שמח. פורים שמח.